עכשיו בבית אבות, מהוד השרון, שנמצא בפתח תקווה. יש פה כמה מחלקות, גם מחלקה סיעודית, גם מחלקה לתשושי נפש, גם מחלקה סיעודית מורכבת, ממש טוב בבית אבות, שזה נמצא מול בית חולים. הקשר שלנו עם הבית חולים ממול כל כך חשוב. כן, מאוד חשוב זה. אנחנו עושים בדיקות דם שם. צ'יק צ'אק, מהר מאוד אנחנו הולכים לבית חולים, אם חס וחלילה זה לא צריך לקחת מד"א, מתי אנחנו גם משתמשים במעבדה שלהם במשך כל היום, כי קופות חולים רק עד שעה 10. ומה שטוב באמת, שיש פה רופא 24/7, שאין את זה בכל בית אבות. נכון, גם רופא, גם אחות, אנחנו תמיד פה, הרופא תמיד יש, בית חולים קרוב, פלוס גדול. פלוס גדול שיש פה מחלקה מורכבת גם. מורכבת גם כן. גם הצוות שלנו זה צוות אחים ואחיות שעובדים גם בבית חולים השרון ועושים אצלנו משמרות נוספות, הם ברמה מאוד מאוד גבוהה, וזה כמעט אין במקומות אחרים. עובדים בכירורגיה, בטיפול נמרץ עובדים, שם בכל מיני מחלקות. והדיירים שלנו, אם הם צריכים ללכת לבית חולים ופוגשים את הפנים מוכרות של האחים שלנו מכאן וצוות שלנו מכאן, זה נותן להם הרגשה הרבה יותר טובה. בטח. כן. אנחנו הולכים לבקר אותם כל יום, מי ששם, שבמקומות אחרים אי אפשר לעשות את זה. אנחנו הולכים לבקר את החולים שלנו בבית חולים. אני רוצה להגיד גם אוכל טוב יש. אני 23 שנים עובדת פה ואוכלת רק פה. איזה יופי. טוב שלא ישמע. את נראית טוב. אוכל טעים מאוד. זה חשוב, אני חושבת אוכל זה דבר חשוב. המון פעילויות, המרפא בעיסוק יפים, הוא מנגן, ועושה לנו חגיגות ומסיבות ומהולדת ואירועים, אולימפיאדה בינגו יש לנו גם בינגו בערב, ומשחקים מקבלים מתנות. ימי קרקס, ימי בית קפה שאנחנו עושים להם, מורידים ללובי, מאוד יפה. זה מה חשוב לבן אדם מבוגר. אוכל, טיפול, תשומת לב, ותעסוקה, חיבוק, זה כל מה שיש. נכון, יפה. ברמה גבוהה. את מהממת.